של אשדוד באולם הזה קצת יותר קשה להפועל תל אביב, אבל היא עדיין עם יתרון. Wait for me! יאללה, כדורסל. מכבי אשדוד עם הכדור הראשון. ריו ג'ונסון עם סטו דאגלס. שנה שעבר במדעי הפועל תל אביב סטו דאגלס. ליאור אליהו גם הוא לבש אדום, אבל בהפועל ירושלים. עם הנקודות הראשונות, הכל כך חוקניות של ליאור. יצאנו לדבר בחמישיות בתוכנית הראשונה על עמדה מספר 4 הישראלית בכדורסל הישראלי היום, והיום שניים מהבכירים ביותר שיש לנו שם, גם ליאור אליהו וגם תומר גינת. מנו אמנו כבר במהלך ראשון. מנו יש רק אחד בכדורסל. זהו שכבר אין. זהו שכבר אין. מתגעגעים. ג'ינובילי האגדי לכל מי שאומר, וואט? גריפין רוצה לתפעל את ההתקפה האדומה בדרך לנקודות, אולי ידרדו אל תחת הסל, הכנסת כדור נהדרת שם של איונס, אבל הכדור הזה הולך החוצה. אליהו מוריד את הריבאונד, ואלייג'ה ג'ונסון מסדר תרגיל. צופן משה משאיר את שוכמן מאחורה, אבל לגבוה לא מדויק. בואו נראה את הפועל תל אביב בהתקפת מעבר אולי, כי נגד האזורית התקשתה. תומר גינת פותח משחקים בדרך כלל מצוין. רדואל לא יכול לשחרר זריקה, חצי התקפה הלכה, ליונס רואה את שונה 24 בסל שממול ואומר, אוקיי, זה הולך ומתקצר העסק הזה, בואו ננסה לעשות משהו יעיל, וזה גריפין לשלוש. חזק מדי, גינת על הכדור. צופן משה עכשיו 4 מול 2, עם דאגלס, עם צופן משה, עם ליאור אליהו. תשמע. אני איש כדורסל קטן יחסית לכל מי שיושב לידי, תמיד הוא מפרשן ומסביר לי שלפעמים מתפרצת עדיף 3 מול 2 על 4 מול 2. לגמרי, למרות שאי אפשר לומר שהזריקה של ליאור אליהו בסוף המהלך היא זריקה לא נוחה, בטח לא לליאור אליהו, אבל פלייאפ יותר קל. אמת? וראינו פה את שוכמן נופל, יש כאן מתחת לסלים ברזלים. אוקיי, מה זה אומר? ברזלים לא מכוסים, היציע כאן שנפתח מאחורי הסלים הוא יציע מאוד קרוב לקווים, ושחקנים שנופלים שם באזור ממש נמצאים בסכנה לדעתי. ראינו את שוכמן די קרוב לשם כרגע. אוקיי, תומר גינת מנסה לקחת את אליהו לשתי נקודות ועושה עליו, היה ועוד אחת ועוד אחת, זה משתלם. 2-2 תומר גינת ליאור אליהו, אחד על השני, נחמד מאוד, התחלנו יפה. ג'ונסון, הנה בן משה. עודד ברנדווין שם יצא מהחסימה, אבל לא עושה עם זה יותר מדי. עכשיו הוא צריך להלטר, כי יש 5 על 24. בן משה מרים את זה, אין ברירה. חזק מדי, ימינה מדי. רינברג אומר, בסדר, אני חי טוב עם הזריקה הזאת. שוכמן לגינת. אוקיי. נכון. אז המהלך הזה התחיל מהחטאה ל3 של ברנדווין. שמענו בסיום המשחק הקודם של אשדוד בחולון את ברד גרינברג אומר, אני חי בשלום עם 30 זריקות לשלוש, חי עם זה בשלום לגמרי, אבל המחיר לפעמים זו מתפרצות בצד השני. חולון ביצע את זה יותר טוב מכפי שהפועל עשתה את זה כרגע. דרך אגב, ועוד צוף בן משה הולך לקו העונשין, סטו דאגלס פינה את הפרקט לטובתו של ברנדווין. אחרי שנייה ושליש. מהר מאוד. עשית משהו מיוחד? אוקיי. גרינברג מחשבות משלו. והנה גם צופן משה שלבש את המדים האדומים של הפועל תל אביב, והאדום נקבע. מחפש לשים את הקבוצה שלו ביתרון. עושה זאת. מרק ליונס היה די מוקדם בתחילת העונה הזאת בחשבונו של פרביס בהפועל תל אביב. גינת מעדיף דווקא את שוכמן שקצת מסתבר והרבה מאבד, צריך להיזהר מעבירה. ג'ונסון מחכה אולי לעזרה או שלא. No need. No need, אז אשדוד הראתה עכשיו אזורית לוחצת 2-2-1. 2-2-1 אולי צריך לומר. הפועל תל אביב אכל מסירה מתוחכמת שלא הצליחה. ליון שם את הכדור כל הזמן רחוק מההגנה כמה שיותר כדי להגיע לקרס על. אני לא חושב שלמכבי יש עוד שום מענה הגנתי ברגע שמגיעים לטבעת, כלום. אליהו, ג'ונסון, ברנדווין. ברט.
אוקיי, אז פיני רימון סימן עבירת מגן, בעוד שלייבוביץ' לדעתי חשב אולי על ההפך. גם ליונס חשב שהשריקה המקורית היא שריקה על העבירת עוקף בחסימה של אשדוד. טיקרסון שם היה מעורב. 6-4 אשדוד. קיבל לקבל בצהוב, דיקרסון מול טרדוול. ג'ונסון. הבאת חדש. ברקע כ-450 מועדים באדום שהגיעו מתל אביב. יש פה עוד איזה כ-300-400 מקומיים. כן, אבל זה משחק ביתי לחלוטין של הפועל תל אביב מבחינת אווירה, שומעים רק את הקהל של הפועל תל אביב. זה לא האולם היחידי בליגה שבו הקהל של הפועל תל אביב דומיננטי גם במשחקי חוץ. קו העונשין נועה דיקרסון, אפרופו הרכב הצעיר של גרינברג, בן 22 בסך הכל, 2.3 מטרים מנבחרת וושינגטון. מספרים של 12 נקודות ו7 ריבאונדים אשתקד. ניסה את מזלו בדראפט האחרון, לא הצליח להתברג ולהמשיך הלאה ממנו. זה מוצא את עצמו באשדוד, זה מוצא את עצמו עם 1-2 בלבד מקו העונשין. אז שאלנו ותהינו, אנחנו רואים את טרדוול מניח 2-0, מדוע מצא את עצמו סטו דאגלס על הספסל כל כך מהר? מרב, מדוע? הוא לא רק על הספסל, גם היה בחדר הלבשה, כנראה נפצע קצת בקרסול, עבר בדיקה קצרה, עכשיו אומרים לי שהוא כן יכול לחזור לשחק. אוקיי. לא בטוח שהפועל, שמכבי אשדוד מסוגלת, יכולה להרשות לעצמה היעדרות של עוד שחקן, עוד שחקן בקו האחורי גם. אין יותר מדי כלים איכותיים כרגע שעומדים לרשותו של ברד גרינברג. אבל ראינו את ההבדל פה עד עכשיו, את ההבדל ביציאה למתפרצות. כן. גם אני השתתקתי למראה הזעקות הזעם של גרינברג. על מי הוא כעס? מי יודע על מי? אי אפשר לדעת על מי, אבל הוא מדבר כמו יותר משדר ופרשן של משחק כדורסל גם יחד. כרגע מי שחטף את הצעקות זה בוכמן על הספסל. אני בטוח שמגיע לבוכמן. אז הנה סטו דאגלס כבר עשה למחליטים תכף להיכנס בינתיים, שוחמן, עבירת תוקף. אז שוחמן כמו שוחמן. נס אגרסיבי, כן, בוא נראה. אגרסיבי מאוד. נכון. דיקרסון עומד מחוץ לקשת שלוש השניות. איך? שלוש השניות? כן. כן. העיגול ההוא. העיגול ההוא. No offense zone. Restricted area באנגלית. כן, הלך ראש בקיר, וגם שוחמן, אתה יודע, מביא את השוחמן שאנחנו מכירים, אבל זה לא מספיק מנותב נכון, נקרא לזה כך בעדינות, השוחמניות. אנחנו מדברים על העניין הזה בערך מאז אמצע העונה הקודמת, כי חוקים שוחמן היה במגמת עלייה מתמדת, גם ברמת המשחק שלו וגם במעמד שלו בכדורסל הישראלי, ונדמה שאיפשהו במהלך העונה שעברה דברים מעט התקיעו, ופתאום אתה רואה זריקה לא נקייה, יכולות התקפיות לא מספיק מרשימות, לצד הדברים שאנחנו כמובן מאוד אוהבים אצל שוחי. שוחי, כן? כן, שוחי. הנה סטו דאגלס, עם הזריקה הראשונה שלו הערב, בחוץ. כדור חוזר. תל אביב, גריפין יוצא קדימה, ליונס מסמן ברחוק, שוחמן חותך, דווקא טרדוול רצה ולא קיבל, ועכשיו פרדו בצד השני, זה עכשיו שניים מול אחד, דאגלס מעדיף את בן משה, ויצא אוקנס. כך הלכה למתפרץ. דיקרסון, לאליהו על גריפין, גבוה מנוברוש עושה עליו את הסיבוב, השניים שיתפו פעולה איזה 5 דקות שנה שעברה בהפועל ירושלים. באימונים, אולי באיזה משחק אחד, אולי. אנחנו נצל את ההפוגה הזאת, לעדכן אתכם שהפועל אלעד קולעת 40 נקודות באולם הקונחייה וסופגת רק 35, זאת תוצאת מחצית בין באר שבע המארחת לאלעד, כאמור 40-35 לקבוצה הדרומית יותר. רגיל, תראה את החילוף עכשיו בהפועל תל אביב, יוצא גריפין, נכנס בריסקר, ובריסקר היום מתחיל את המיקום שלו ברוטציה, רוטציית החילופים של הראל בתלחמי הרבה יותר גבוה. כן. מה שלא קרה עד עכשיו, דרך אגב. לא קרה. כמו לפועל ירושלים, גירד את ה-2-3 דקות האחרונות, וגם במשחק הראשון. כך שיהיה מעניין לראות את הציבות הזה בצידו של ליונס, שמקפיץ לעצמו על הרגל. איזה בלגן.
והלחץ הזה, לחץ פסיבי כזה של מכבי אשדוד, אמרנו 2-2-1, קופי איבוד כדור שני כבר של הפועל תל אביב, שנמצאת כרגע עם קו אחורי מאוד קטן, ליונס ובריסקר לידו בעמדה מספר 2. איזה ליאור אליהו, אבל דאגלס לא מצליח לגלגל את זה, וגרינברג עדיין משתולל, כי זה פרש. בטח שבצד השני ליונס מעניש, במקום שתוביל 5, אתה בפיגור נקודה. שכן, הפועל תל אביב 4 איבודי כדור ב-4 דקות בקצת. זהו אליהו, יופי לדיקרסון מפה, זה צריך להיות קל. אולי ליאור אליהו, אוקיי. ליאור אליהו יצטרך להתרגל, אנחנו לא נמצאים כרגע במכבי תל אביב, הפועל ירושלים ובסקוניה. הוא צריך לפעמים גם למסור וגם לקחת את הכדור וגם לקלוט. וגם לנגוע. ותקרת. אני מקווה שרק כבר... ליון. תקוע שם, הוא בכל זאת מגיע לקרס העל, אבל מה זה יוצא לו משם? יוצא לו תומר גינת! אז 4 נקודות לגינת, 4 נקודות גם ליאור אליהו. פתחנו עם השניים הללו, ובינתיים הפאוור פורוורדים האלה נראים בסדר גמור, ב-4 דקות וקצת של משחק. זהו אלייג'ה ג'ונסון, לזי רודריגז ייכנס בהזדמנות ראשונה. זה אתם בית הלחמי. אליהו אומר, תנו לי לבד על ליונס. מריח את הדאבלטים. בן משה הולך יפה, אבל לא מצליח לסיים. ריבאונד, שוחמן, לאן אתה רץ? אוקיי, יחד עם שער צהוב, אליהו. מגיע לגולי, גולי עבר. ליאור אליהו, טוב. 6-7 נקודות לליאור אליהו. שני כדורים חוזרים, הקבוצה שלו חוזרת לאופי. ליון. 2 מטרים מחוץ לקשת. אין אנד אאוט. דאגלס על הריבאונד. אלייג'ה ג'ונסון רואה את אליהו כבר בתוך הצבע עם שחקן עמוך, בן משה זה שמוצא אותו, שוב אליהו! נגזים קצת. ועדיין, גרינברג, מוחא כפיים, מאשר את העניין הזה, טרפר! יופי, תומר גינת. אתה מכיר את תרגיל האימון הזה 11? כן. אתה יודע, יש יתרון מספרים מצד לצד, אז זה המשחק עד עכשיו, יתרון מספרים מצד לצד, לפעמים גם מצליחים לנצל את זה לנקודות. סקור סביר. אין לנו בעיה עם הסקור. אלייג'ה, יופי לדיקרסון, מנער בקטנה את תומר גינת מעליו ומניע. מסירה יפה פנימה, הטיפולים כרגע של הפועל תל אביב בחסימות מאפשרים למכבי אשדוד מבטים מצוינים לצבא. והיתרון זז מצד לצד, אולי אם זה ירצה להחזיר אותו לאדומים, אולי דרך ריסקר פנוי, לא טוב. זריקת חימום קוראים לזה אצלנו בחבר'ה בגבעתיים. ג'ונסון כבר התחמם. אתה לא יכול לזרוק. בן משה מריג. מתי יעקוב בן משה, שלשה. השנייה כבר של מכבי אשדוד. אחת הייתה לג'ונסון מקודם. ואף מצוף בן משה יש אחת כזאת. גם למרק ליונס יש כבר אחת. דרגת קושי לא פשוטה לגמרי, כי בן משה לא הגיע בדיוק למקום שאמור היה. סידר את הרגליים לאחר מכן, וזה איך שהוא הסתדר. סגירה טובה לריבאונד של דיקרסון, מאפשרת את המתפרצת הזאת של הצהובים. בן משה, יש לו את אליהו שם למטה בפינה. ג'ונסון, בנוי מאחד. אין הוא מדייק! פסק מן, אריאל בית הלחמי. קבי אשדוד עם שתי התקפות מעבר, פותחת פה 7 הפרש. מהתקפת מעבר להתקפת מעבר, להתקפת מעבר, להתקפת מעבר. וסטו דאגלס עכשיו, מסירה נהדרת בתנועה, כמעט מבלי להשתלט על הכדור. כרגע מי שרץ יותר טוב זו אשדוד. יפה, 20-17, 2 דקות וקצת לסיום הרבע הראשון. אנחנו עם תזכורת לחידה שלנו הערב לגבי רצף ההפסדים הגדול ביותר של הפועל תל אביב בתחילת עונה. אנחנו כמובן נסייג ונאמר, לא רוצים לנכס אף קבוצה. ראיתם את האופציות ובדרך שלכם לשובר או דרך הפרטים הללו. השובר הוא מתנת. ניקולטי, קולקציה מרהיבה של עיצוב איטלקי. ניקולטי. הנטורליזם מגיע למוזס לזמן מוגבל. הולי מוזס. מה שכחת? למלא ווינר. ווינר בסלולר. קח נייד, קח דקה, ותוכל לתת את המכה. ריפלי ג'ינס, הקולקציה החדשה, מחכה לכם בחנויות הרשת. הסוד החדש של המרכז נמצא כרבע שעה מתל אביב. חפשו אהורה בן שמן. 3-4 מחוץ לקשת, אשדוד, 75%. אלייג'ה ג'ונסון, אתה יודע, כשהוא לא מתפרע ומתפזר, שחקן. ובכלל, עד עכשיו, באמת זה עניין של ניצול מצבים. מגיעים ליתרון מספרי, מסירה נהדרת כאן של דאגלס הצד החלש, מסירה קשה מאוד, דרגת ביצוע
רמת קושי לא פשוטה, אשדוד עשה את זה יותר טוב ב-2-3 דקות האחרונות, זה כרגע מה שמבדיל בין שתי הקבוצות. ים הדר על הפרקט יחד עם דזי רודריגז, זה אצל בית הלחמי יחד עם אלישי קדיר, שוחמן ופריסקר, תראה איזה הרכב נמוך, שוחמן בארבע. רצית הישראלי, מה? כן? ארבעה ישראלים ודזי אחד. בוגרי נבחרת עבודה. אבל כן, באמת נמוך. מה עושה שוחמן? פריסקר עושה את ההטעיה, מעדיף את רודריגז שעושה את ההטעיה, שמעדיף את פריסקר שעושה את ההטעיה, שמעדיף את רודריגז שעושה את הקליעה! ועושה את השלשה! יאללה! הסבלנות משתלמת, לימדו אותנו איזו כניסה נהדרת למשחק מבחינת דזי רודריגז שכמעט חוטף עכשיו ומאבד, אבל מגיע לבריסקר, תראה את המהירות של בריסקר! 5 נקודות רצופות ב-20 שניות מפסק הזמן של בית הלחמי יאללה, תל אביב חזק, בעניינים שוב ברנד ויין, מלחיץ אותו שם ים הדף עדיף? אוקיי, אז האגרסיביות הרי אנחנו אומרים, כדורסל של הראל בית הלחמי, הכל תל אביב, אנחנו מפעילים לחץ, והנה עם הסקנד יונט, עם ים הדר, עם בריסקר, עם רודריגז, מפעילים לחץ יותר טוב על מובילי הכדור של אשדוד, ונזכור, אין יותר מדי כאלה, הכל תל אביב תיאורטית, יכולה לנסות לשחוק אותם עד עד, אולי לקראת המחצה שנייה כבר יוכלו לקבל פירות משמעותיים מהנושא הזה. אפרופו חילופים, ג'וש פוינט על המגרש, מספר 21, בית צהוב. והכדור אצל ים הדר. שוחמן לבריסקר, לא מהסס בריסקר. מחטיא אבל, בפעם שנייה מחוץ לקשת פרוינד, ראשון לכדור. נכנסים לדקה האחרונה של רבע. צמוד. אין תלונות. עבירה של קדיר של זריקות. אבל הבעיה של ישי קדיר, השנייה הכרונולוגית היא עבירה. הבעיה הראשונה היא שהוא מאפשר את ההתמכרות הזאת בהתקפת המעבר כל כך קרוב לטבעת. זה לא אמור לקרות לשחקן כמו ישי קדיר עם ידע כדורסל שאמור היה לצבור בקריירה עד עכשיו. אשדוד עדיין ביתרון עם כל הכבוד לקמבק הזה של האדומים. היה בזכות ביטלסון שפותח את המשחק לא רע מהשדה, אבל מהקו הוא עם 1-3 so far. גם עניין איבודי הכדור השתבע לו במשחק הזה, 4 לחובת כל קבוצה. סל הזה נחשב. נחשב. קבי אשדוד נשים. גם הן כאן בשביל לראות כדורסל של החבר'ה הגברים מהמועדון. הנה רודריגז, קדיר, משם צריך לעשות משהו, סוחט עבירה שיש לתת, ג'ונסון מוריד לו את היד, פיני רימון, נזהה לשורות. אז אלן, מדובר באחד היעדים של מכבי אשדוד, בגלל הסגל החסר, לא להיכנס איזושהי בעיית עבירות משמעותית כבר בתחילת המשחק, האזורית עוזרת לה לעמוד ביעד הזה עד עכשיו. שעריות קונפטי כאלה ואחרות שלא יודע איך הגיעו לפה באמצע הרבע הראשון מטעמי רוח משאבים כאלה ואחרים עוברים לשחק עוד פוזיישן אחד דרך לכל קבוצה מי תעשה ממנו נקודות אולי הפועל תל אביב שוחמן רודריגז תחת הסל פתאום יפה פרוינט מוסם אותו ואלייג'ה יוצא קדימה מה עושה ג'ונסון תראה אותו איך הוא עורך את המגרש אבל מחטיא מתחת הסל פעם אחת דיקרסון נחסם פעם שנייה והכדור הזה נשאר צהוב אצל ברנדווין, מהר, אבל מה זה חשוב שהכדור נכנס. השלשות בינתיים של אשדוד עושות את העבודה. האסיסט של מדר. כן. קבוצה לא נכון. 7 שניות לסיום הרבע. לא יודע אם מדר מעודכן, יש לו עוד 5 שניות. 4 עושה את ההזיטיישן, עולה גבוה ים מדר. איזה יופי ביד שמאל. והרבע הראשון מסתיים לו. 24 אשדוד. בהפסקה בין הרבעים אליו. קודם כל הוא די מרוצה מהעבודה של השחקנים שלו ברבע הראשון, אבל אומר להם, אנחנו צריכים להיות מודעים לעבירות שנשארו לנו. איך נתנו לשחקן להגיע לסל בכזו קלות כשעוד נשארו לנו עבירות? וגם לאורי אליהו, נורא אקטיבי, מדבר עם השחקנים בין הרבעים, אולי הוא קצת לקח על עצמו את האחריות בלי עוזר מאמן. נו, אז זה עם גרינברג יוחד. כן? זה עניין של קפטן כבר. זה נכון. ים הדר עשה משיכה.
להזכיר לכם שמשיכה היא לא חייבים להרים את הכדור מעל גובה הכתף, מספיק שכף היד מונחת מתחת לכדור בצורה מלאה ומקבילה לפרקט. זו משיכה, והעמית בלק היה חד עם השריקה הזו. מה היה קורה לקריירה של אלן אייברסון אם התיקון הזה היה חל אז? וואי, טוב, טופן משה, נקודות צורש לו הערב לדגלס אין. את הלחץ של האדומים בתוך הצבע, אבל זה לא מפריע לאלסטיות של דיקרסון להתרומם ולהניח עוד שתיים, יש לו כבר שש. שתי חסימות טובות במהלך הזה של מכבי אשדוד, אפשר היה למסור כבר בחיתוך, בפלקס קרימה, בתחילת ההתקפה. זהו תומר גינת, הנה שיוקמן, מחפש נקודות ראשונות בהתמודדות. שוקי, גם קדימה מחפש כאלה. אבל הריווח במשחק התקפה של הפועל תל אביב, ממש לא מספיק טוב, גם מול האזורית, גם מול האישית. שחקנים נמצאים 30, 50, 70 סנטימטר, לא בדיוק במקום שבו הם אמורים להיות על פי התרגיל. לא טועה, עבירה ראשונה לחובתו של סטוארט דאגלס. שוחמן, גינת פנוי, לא מרים את הזריקה, מעדיף לחדור ולתת לשוחמן את הקטנה שמחטיא פעם אחת, מתקן את הפציעה, סוחט את העבירה. איכשהו הכוכבים מסתדרים לו במהלך הזה. כן, אבל זה מתחיל פה מעצלות הגנתית של ג'ונסון. ג'ונסון מספר 15 של מכבי אשדוד צריך טיפה להזיז את הרגליים, למנוע את תחילת החדירה לטבעת של תומר גינת, משם הכל הפוך להיות יותר קשה מבחינת אשדוד. עכשיו דאגלס יורד לספסל בעבון שתי עבירות. זאת הסיבה לספסול הזה. שוחמן, שים מן הקו. אשדוד עם אליהו, ברנדווין וג'ונסון, עם צוף בן משה ועם דיקרסון, אליהו מסירה טובה לבן משה. אבל השלשה הייתה קצת נכבזת. אחרי מסיר... השני עיבוד כדור מהמסירה של תומר גינת, והנה אליישה ג'ונסון רוצה לתקן מחוץ לקשת לו ככה, אליהו לוקח את זה לגינת. חף שם, חף שם, שוב ג'ונסון. שוב ריפלקשן. תנו לי עוד אחת. צוף בן משה. גרינברג אומר, חבר'ה, תרגיעו. אז הנה התרגיעו. הנה התרגיעו! הנה התרגיעו של אליישה ג'ונסון בפעם השלישית. גלידה! חזרנו לשבע הפרש. אשדוד. קדיר, הולך חזק ושם נקי. ברנדווין יוצא קדימה עכשיו, יש לו את ג'ונסון מצד ימין וצוף בן משה מצד מול. זוהי עבירה. רגילה. אתה יודע, מה יפה בשניקות האלה? שופט אחד שורק, והשלושה מסתכלים אחד על השני מהר לראות מי חושב אולי, לא, מי חושב אולי זה קצת יותר אגרסיבי, פחות אגרסיבי. אז הייתה פה תמימות דעים שהעבירה הזאת היא עבירה רגילה, גם החסימה פה הייתה חסימה נקייה. אז אם אני מקיף נתון בולט ששם ככה את אשדוד בפלוס 7 על הפועל תל אביב עד עכשיו, זה 5-9 מחוץ לקשת. 56. עכשיו לי אין שום בעיה עם הזריקות האלה לשלוש של מכבי אשדוד, וגם אין לי שום בעיה עם הזריקות האלה בהתקפת המעבר, ובטח לא אחרי ריבון התקפה. השאלה אם כל הזריקות האלו היו הזריקות הכי טובות שאפשר היה לקחת, לפחות אחת מהן לא. מה זה? זה דיקרסון בתוך הצבע, וזה טרדוול שחוסם אותו בעמידה ומנער אותו, וזו עבירה שנייה של דיקרסון. וגרינברג משתולל עכשיו, צריך להיזהר. איזה אופציות יש לברד גרינברג עכשיו אם דיקרסון צריך לנוח? מי אמור להחליף אותו כרגע בקבוצה הזאת? פרוינד יעלה ואתה יודע, יעביר כמה דקות. בכל זאת גוף גדול יחסית. זאת דעתי. שני מטרים, אבל רחב, אתה יודע, חזק. טיים, מה זה צריך להיות? שוב מה נוסר על עיוור, לשחקן שלא רואה אותו, וג'ונסון בצד השני, מחטיא! אליהו תחת הסל! מחטיא גם הוא! עבירה לאליהו. נכון. שתי זריקות לליאור אליהו, וזאת עבירה שנייה לחובתו של שוחמן. של שוחמן. הכל מתחיל מעיבוד הכדור של הפועל תל אביב, וכאן יש עבירה לליאור אליהו. אני מסכים. בוא נלך כרונולוגית. קודם כל, משחק ההתקפה של הפועל תל אביב רם. אני לא יודע אפילו מאיפה להתחיל, זה הריווח, זה קבלת ההחלטות, זה רמת הקליעה, פשוט שום דבר לא נראה מתוזמן כרגע, מרווח מספיק, ומכבי אשדוד מנצלת את זה לא רע. אם מכבי אשדוד הייתה טיפה מרוכזת יותר, היינו עכשיו ביתרון דו-ספרתי.
אם היא הייתה קולעת ביותר מ-50% מהקו, זה גם היה עוזר לה. ליאור אליהו על, מהטווח הזה, אתם יודעים, לא. אחוז שיפלו פה שניים משניים הוא לא גבוה. אבל ניתן לו את הקרדיט. וואו. או שלא. למה? למה לעשות כזה לנו? גם ההחטאה בדיוק, גם נראית רע. בלי רגש, בלי טאץ'. אני לא יודע אם יצא לך לראות, אבל הייתה לי תוכנית עם ליאור אליהו, וליאור אליהו הודה בה שבמהלך השנה שעברה בהפועל ירושלים הוא חשש להיכנס למגעים כי הוא לא רצה לזרוק עונשין. ראינו הלכה למעשה מדוע. רדואל, הכדור לא מגיע אליו. שמע, צריך לתת פה קרדיט לידיים הצהובות, הן בכל מקום. לגמרי, ג'ונסון הגיע לשם, אבל אלישי כדיר כל כך לא מדויק. גם כשהוא מקבל את הכדור בצבע וגם במסירה הזאת עכשיו פנימה, אלה דברים לא מסובכים לביצוע לשחקן מקצוען, והוא צריך להרים את רמת המשחק שלו, אני אומר את זה בעדינות. מקצוען שכבר 13 שנה בתחום. בוא תגיד לי עלה מהנוער. עוד כדור צהוב. אדומים על שתי נקודות, תכף אנחנו 3 דקות בתוך הרבע. רדוול, תראה מה זה, לא מצליח להעביר מסירה פשוטה, אולי עכשיו. נשאיר לים מדר. ליון, מדר. רדוול, זריקה לא פשוטה. ככה גם נראית, כדור חוזר, בידיים של ברנדווין, השחקן הכי נמוך על המגרש, עודד ברנדווין. 1.78 מטר. הנה, עוד עבירה תל אביבי. שתי הקבוצות בשלב מאוד מוקדם ברבע הזה, עם 3 עבירות. קבוצתיות כל אחת. מגיעה מילה טובה למכבי אשדוד. ברמה המנטלית, מכבי אשדוד מגיעה למשחק הזה בסיטואציה לא נעימה בכלל. לאחר שני משחקים שחטפה מעל 100 נקודות, שעם שני זרים, יש תחושה אולי משהו נרפה בהתנהלות ככה מסביב, ובתחילת העונה הזאת, גרינברג מתחיל את העונה כרגיל מאוחר, ולא חלק מההכנה. יופי של ויתור בן משה לאיש החם! 12 נקודות על אייג'ה ג'ונסון. כולן מחוץ לקשת, 4-8 מן הטווח הזה, 4-6 מן הטווח הזה, ויש כבר דו ספרתי צהוב. שוב חוסר שליטה שם בכדור, ועוד עיבוד לחובת האדומים. רנדווין יוצא קדימה, בית הלכתי כבר לא יודע מה לעשות, מחזיר את עומר גינת לספסל המחליפים. לא רוצה לראות עוד נקודות, את אליהו זה לא מעניין, לוקח איש נמוך ממנו לתוך הצבע, עושה עליו את ההטעיה, ואת הזריקה, אבל לא תקודות. אין בעיה, זו זריקה טובה. מה שהתחלתי להגיד אבל לפני כן, שאין ספק כרגע מי הקבוצה המאומנת יותר, מי הקבוצה המאומנת הרבה יותר. מדר, תראה מה זה, תראה את חוסר הביטחון, אולי ליונס ילדיע עם שלשה, איפה, כדור חוזר, דבי רודריגז, מניח את השתיים והולך אל הקו. סוף סוף נקודות אחרי 4 דקות של רבע שראינו בהן רק 2 באדום. זה הכל. אלו דברים בסגנון המשחק הזה שמאפשר, שמכיל זריקות מהירות, שמאפשר החלטות פחות טובות, ראינו את זה בגלבוע בשנים האחרונות. אלה ההבדלים בין משחק שאתה אומר עליו אוקיי יופי של קצב למשחק שאתה אומר עליו אנרכיה. ושמונה עיבודי כדור עד עכשיו של הפועל תל אביב. דיברנו על הסתגלות, אין יותר מדי זמן להסתגלות. רגע, טכניקס, גרינברג. And you continue. יש לנו זריקה אחת. שמענו רק את סוף הדברים של עמית בלק, אמר קואץ', I'll give you one more minute to relax and then continue. גם מייעץ לו, שמע, הפתיל קצר, המשחק עוד בחיתוליו. תרגיע. קאוץ! בוא נאמר את זה בעצם. לא מעניין אותי, תגידו לו שירגע. יפה. ליאור אליהו אומר לו את מה שכולם יודעים. אל תיתן לו עוד אחת. אין לנו מי שיעמוד שם במקומו. ברד גרינברג מרשה לעצמו, לא עכשיו, לאורך כל הקדנציות שלו באשדוד, לעשות דברים מול שופטים שאף מאמן אחר לא עושה, ומספיק עם זה. אוקיי. צדק בלק אמר, זה לא מעניין, הוא כדורסל. מה עכשיו? עבירה של מדר, ושתי הקבוצות כבר over the limit. זה אומר שהעצבים, אתה יודע, מתחילים להיערם. קול דאון! קול דאון!
ג'ונסון, מאיפה? ג'ונסון! מי כאן יבנה? אשדוד קלה טוב מחוץ הקשת גם במשחק ההפסד בחולון, רק שהיא לא הצליחה לשמור. היום הגנתית זה נראה הרבה יותר טוב. 5-7 מחוץ לקשת, אלייג'ה ג'ונסון, לא בהכרה במחצית הזו, יש לו כבר 15 נקודות כולן. מן הטווח הרחוק. והנה עבירה של זריקות, כמו כל העבירות שיהיו עכשיו עד המחצית. ריפין. וזה רעיון התקפי טוב מאוד של הפועל תל אביב, במיוחד במשחק הזה שכמעט שום דבר לא הולך, וגם כדי לנסות למצוא משהו שבו לגריפין יש יתרון על פני השומר שלו, גארד פיזי, רחב, גבוה יחסית, יכול לשחק קצת עם הגב לסל. מלקום גריפין מדייק ומשיג את הנקודה הראשונה שלו הערב, 27. תשעים ושלושה מדייק פעמיים. אלייג'ה ג'ונסון הוביל את מכבי אשדוד במחזור שעבר בדקות, בנקודות, בזריקות מהשדה, באסיסטים, בדרך הנכונה למספרים מפלצתיים גם הערב מול מדר, הוא משאיר את זה לברנדווין, לא יכול לזרוק, חצי התקפה הלכה, מגיע לוינסון לחסום, מסתובב, עבירה של גריפי, אומר לו בלק בסיבוב, חיבקת, מיותר, שתי זריקות. מצד שני, לוינסון קלעי נשין לא גדול. אז גריפין כבר על הספסל, שלוש עבירות. בריסקר, בריסקר חוזר. הזכרנו את הנבחרות הצעירות, תומר לוינסון, נבחרת העתודה בקיץ האחרון. אלוף אירופה, אנדר 20, 2.05, בן 19, עברה לשונה שלו בקבוצה, שלישית בליגה אחרי שככה שיחק לא שיחק במדעי הפועל ירושלים, וכבר אמרתי מקו העונשין, זה קליק גדול. נגיד את זה בעדינות, על הספסל של מכבי אשדוד יושב שחקן בשם כרמל בוכמן, שהיה תקווה גדולה של הכדורסל הישראלי בגילאים הצעירים, הקריירה שלו לא התפתחה אפילו קרוב למה שציפו, לוינסון צריך לשים לב טוב שגם הוא לא הגיע לשם. של ליאור אליהו דווקא הוא לא היה מעורב בכדור החוזר הזה, היה שם צוק בן משה בטרקוי, בוא נראה בדחיפה הזו סמוך על עמית בלק שיראה דברים שלא כולם רואים, לא אני למשל. אז רגע, ליאור אליהו שתי עבירות, דיקרסון שלוש עבירות. מה שיותר מדהיג אותי כצופה, זה אחוזים מקו העונשין. מכבי אשדוד 4-12 ו-33, פועל תל אביב עכשיו עוברת את ה-50. בקושי. ארבע, ארבע, ארבע להפסקה, ליאור אליהו לא זורק. רודריגז עכשיו קרוב לאלייג'ה בריינט. קצת תקוע, אבל לוקח תקופה. אוהב את המצ'אפ הזה מול גינן, זורק לו על הפרצוף. מה זוכה בריבון, אתה מתפרץ את בצדת של שלושה מול שניים, גינת, גינת. יופי החלטה רודריגז, שהייתה לו חצי מסירה בהתחלה, אבל היסס, לא לקח סיכון, המתין עוד שנייה, ואז מסר לשחקן הנכון מסירה בטוחה יותר, שניצלה את היתרון המספרי סוף סוף של הפועל תל אביב. מקזזת את הפער בחצי מ-10-5, הפועל תל אביב, פסק זמן גרינברג, ננצל את הפוגה הזאת, לקפוץ אליך, אסף אקרמן, אתה לקראת סיום הרבע השלישי, אמצע הרבע השלישי, בבאר שבע. יש לי נקודות, בוא נראה את וויליאמס, כדור נהדר לכהן סבא, עוד שניים של באר שבע, זה נכנס, כהן סבא שם את זה. תחת הסל לבן לגמרי, שתי נקודות ראשונות שלו הערב. אגב, טי-ג'י וויליאמס וזאק, 15 נקודות בצד של באר שבע, 18 לג'ארד טרל, בצד של אלאק.
הדר גינת, בריסקר, טרדוול, רודריגז. זו החמישייה באדום, החמישייה הצהובה מתמהמת. פיני רימון אומר לקואץ' גרינברג, מה נהיה? בוא נשחק. בסך הכל יכול להיות מרוצה מהמחצית הראשונה שלו גרינברג עד עכשיו, לא? לגמרי, התחושה מסביב, לפני תחילת המשחק, הייתה שאנחנו הולכים אולי למשחק חד צדדי, אבל לכיוון השני. לא כך את פני הדברים כרגע. כן, אתה מוביל 5 הפרש. אם אתה קולע 70% מהקו, אתה מוביל פה גם 10. בינתיים ליאור אליהו לבן משה, כי רודריגז נרדה וצוף למשה, עובד יפה. ואיזה תרגיל של ליאור אליהו מהספסל, מסמן לגרינברג. שיחקת אותה קואץ'. מסמן, שיחקת אותה קואץ', שהלכת על תרגיל דרכי, כי אני יודע למסור. בריסקר יודע לזרוק, אבל מעדיף הפעם להכניס לטרדוול. למזלו, תומר גינת נמצא שם בשביל לתקן. גם גינת מתחיל ככה ליישר מספרים. 8.4 ריבאונדים, 2 מהם בהתקפה. אליהו, הייתה שם העבירה עליו, נכון, ולו שתי זריקות, רודריגז הרים יד את היד. אבל אליהו צריך להוכיח, זה רעיון רע, לשלוח אותו לקו. זה הוא צריך לדייק פעמיים, לא אחת, פעמיים. בדיוק, ליאור אליהו כבר לא שחקן ספסל עכשיו בהפועל ירושלים, הוא שחקן שמחזיק את מכבי אשדוד על הגב שלו. קל וחומר היום. קל וחומר היום, אלה דברים שאתה יודע, זה פרי. זה זריקה חופשית, אה? כך כתוב. תגיד, מה יקרה אם ליאור אליהו יזרוק מפה בגויה ועל רגל אחת? ברצינות. הוא בטח יעשה יותר מאחת מחמש מהקו. נראה לי. אחת משש. לוינסון על כדור חוזר, וזו עבירה של גינת. ועכשיו ניגש לקו לוינסון שגם הוא החטיא פעמיים מהקו לפני שתי דקות. אבל בוא נלך צעד אחורה, מה קורה עם הסגירה לריבון של הפועל? אלה דברים שממש לא לעניין. אומר גינת, עבירה שלישית. מיותרת מכל זווית אפשרית. גריפין גם עם 3 בעצמו על הספסל, בצד הצהוב, רק דיקרסון עם 3 פאולים. אבל מכבי אשדוד עם 29% מן הקו, היא הלכה לשם המון. 4 מ-14. 5 מ-15. עוד אחת לוינסון. יפה, תיקן את המעוות מהפעם הקודמת. מחזיר את אשדוד ליתרון נוח. תודה, אסף, שבתם אלינו הפועל תל אביב. לא נותנת לאשדוד לברוח. תראו את הפעולה היפה הזו של בריסקר, כוסח לאורך כל הדרך, שופטים נתנו לו את הקונטיניואשן, וזה השתלם לו, יכול להרוויח פה 3 נקודות במהלך הזה, ושוב לנגוס בהפרש עוד קצת. יש אלמנט של חובת הוכחה מבחינת בריסקר ג'וניור, לאו דווקא בקריאה מבחוץ, אלא ביכולת לעשות דברים אחרים בליגת העל, לקחת את הכדור לטבעת, יפה מה. ארבע הפרש אשדוד. בן משה, עד עכשיו משחק לא רק בכלל שלו, ברנדווין. הולך אל הקו, ונמרח שם על הברזלים הלא סימפטיים שעליהם דיברת בתחילת המשחק, שי. עכשיו גם ברנדווין מבין על מה אתה מדבר. של מי עבירה עכשיו? אוקיי, אווירה של מדר, ושוב, זה מחיר שמדר צריך לשלם, כי מדר, לו היה מזיז את רגליו כמו שצריך, אז ברנדווין לא היה מגיע לטבעת, ומדר צריך להבין את זה. אנחנו כולנו מאוד מתלהבים מהסטאר קוולטי ומהדברים ההתקפים המדהימים שמדר מביא איתו לשולחן בדרך להגיע לשפיץ של הכדורסל הישראלי, אבל אלמנטים הגנתיים כאלו לא אמורים לקרות במשמרת שלו. תגיד, החטאות עונשין זה משהו מדבק? כי ברנדווין הוא כאן היה עונשין טוב. ברור שזה מדבק. הצליח להחטיא את הראשונה. וגם את השנייה. 12 נקודות מקו העונשין של אשדוד הלכו פרש. 12. אתה יכול לגמור את המשחק כבר במחצית הזאת עם עוד 12 נקודות. בריסקר,
ליונס נכנס לשחק עכשיו על חשבונו של ימד ארם בפינה, מוצא את רודריגז, 3-1 משם, הייתה לו כבר היום? שנייה, עוד לא. איך רמת ביצוע נמוכה של הפועל תל אביב, אלישי קדיר מקבל תשומת לב הגנתית, אפשר להגיע לזריקה יותר טובה בהתקפה הזאת. ברנדווין, אליהו, הכדור לא מגיע אליו, כן מגיע לקדיר, ואליהו עסוק בלכעוס. והנה פסטמן של גרינברג, והוא השתולל עכשיו על כולם כאחד, ולהפך. אני לא יודע על מי הוא אמור לכעוס יותר, אבל יש פה לא מעט אופציות טובות מבחינת גרינברג. שתיים הפרש, זה כל הסיפור. הנה מהלך לפני זה, אלישי קדיר מקבל את הכדור פנימה, תשומת לב הגנתית, עכשיו צריך להניע את הכדור, חדירה והוצאה עד לזריקה ממש טובה. זאת זריקה לא מספיק טובה לצורך העניין במצב הזה שנוצר. תזכורת לחידה. על רקע הקהל האדום שמרגיש שהקמביק הולך ונשלם לו, 2, 4, 6 או 12 הפסדים רצופים. אחד מהם היה ההישג המפוקפק של הפועל תל אביב. שלחו את המילה חידה ותשאירו אתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר, ותוכלו לזכות בשופר מתנה. ניקולטי, קולקציה מרהיבה של עיצוב איטלקי. ניקולטי. בלונם, have fun. לצפות במשחק כמו מלך עם LG OLED TV וKing of TVs by LG. וגם אם לא הבנתי, לי קופר, ג'ינסי מ-149 שקלים. הפניקס סמארט טראבל. כוכבית 5, 4, 3, 2, שוב החבורה של גרינברג ככה עולה מפסק הזמן בעצלתיים, אבל עד עכשיו כשהיא עולה משם היא עולה טוב. בוא נראה מה קורה הפעם. מכבי אשדוד עם 7-12 מחוץ לקשת. מדהים. עם 6-18 מקו העונשין. מדהים. מה זה אומר? שמדהים זה מדהים. זה אומר שהם זורקים קרוב מדי בעונשין. לגמרי, לגמרי. אורי סביר מעדכן אותנו כל הזמן. נחסן עליו. ארבע הפרש, שתי דקות להפסקה, אלישי קדיר לטרדוול, מועד, נופל, הייתי אומר מדבקה, אבל אין שם כזאת, יש את בריסקר שמעדיף את ליונס לשלוש, שטוח. ריבון בידיים האדומות, ליונס רוצה עוד אחת, מגזים, אליהו יפה, מחזיק את הכדור, נותן לכדור למחות לו, יישר בידיים. גיל, זה פשוט כדורסל רע של הפועל תל אביב, כדורסל רע. ברנדווין, אליהו. מסר לעצמו? נחסם על ידי רודריק. לא ידיים, לסור, לזרוק, גויאבה, לא גויאבה, אנדר, אפ. מסר, נגח, הלך, עובד, נחסם. כדור שלו, מה אכפת לו, הוא צוחק עלינו. והקבוצה שלו בפלוס 4, מי בא לקבל בצהוב? לוינסון. הנה ברנדווין. 4 שניות, 2 שניות, צועקים לו שוט, שוט, אז הוא שט. הרבול, כמעט. רדוול על הריבאונד, הפועל תל אביב רצה, דקה וחצי להפסקה. אנחנו במחצית נהיה עם הרבע האחרון, או שלהי הרבע השלישי של האולם, של המשחק באולם הקולקייה, בבאר שבע לאילת, קטע עם קדיר, מטעה פעם פעמיים, דורק. וואו. זו הייתה זריקה. הוציא הרבול ממטר וחצי. לא יודע. תראה, אלישי קדיר אוהב את המאצ'אפ הזה, הוא רוצה להתקיף נגד ליאור אליהו. מה תגיד עליי? אלישי, שמעת? פעם הבאה זה פעם טכנית, לא רוצה לשמוע. אוקיי, יש עזרה. עזרה של עמית בלק דרך פיני רימון עכשיו, לכיוונו של בית הלחמי. שחקן לא ידגים על שופט את מה שהוא חשב שקרה או לא קרה. בקיצור, צריך להימנע ממגע עם שופטים. רדואל, צריך לעשות נקודות משם. כמה החטאות כאלה של טרדוול ראינו היום? המון. בצד השני, איבוד כדור, ליונס. מתקיף את ברנדווין, חזק. מחטיא גם את הלאה. לא יאומן ולוקח את הריבאונד וחוטף ועולה ומוסר לרודריגז. איזה בלגן. איזו קומדיה של החטאות מסנטימטר. הפועל תל אביב תרד להפסקה, תכעס על עצמה. ואשדוד תרד להפסקה ותכעס על האחוזים שלה מן הקו.
יופי של כדור, אבל הכדור השני הוא רע. והנה הזדמנות להפועל תל אביב להשוות, אולי לעלות ליתרון. רודריגז, בריסקר לשלוש, קצר. רנפיין עכשיו, ברינברג אומר לו, בחיית אבוק, תרגיע. תרגיע, כדור אחד, שתי שניות הבדל בין השעונים. שתיים הפרש, אלי זה ג'ונסון לא זרק איזה יומיים. מה שאומר שהוא תכף יעיף. ועוד שש שניות. ועוד ארבע, שניים עליו. כדור הולך לברנדבין. שתי שניות זורק בזמן לשלוש, ברנדבין קצר. והמחצית הראשונה מסתיימת לה. במילה אחת, וואו. הגנתית להרים את הרמה ואת האגרסיבית ונסות ליצור יותר פאסט ברקים. בצד השני ברד גרינברג רוצה עבודה טובה יותר בריבאונד ההגנה ולא לתת להפועל לחדור לסל בקלות, כמו לשחקים שלו להמשיך להזיז את הכדור ונגיע למצבים טובים יותר. תודה תודה, יצאנו לדרך המחצית השנייה. סטודאגלס מרים את זה מיד, לא טוב. רדוול ראשון על הריבאונד, משתמש ברודריגז לעבור את החצי יחד איתם גינת גריפין ושוקמן. גריפין, כדור הזה מגיע לשוחמן, טרדוול על סטו דאגלס, יודע ויכול וצריך לקחת אותו, אבל בצופן משה ואומר לו, אופה, אני, יש לי ידיים טובות ואני זריז, ואני משחרר את אליהו, שנותן לדאנק, תחת הסל, נועד קרסון, דקות ארוכות היה על הסל ברבע השני מטעמי עבירות מיותרות, שלוש כאלה, עכשיו הוא פותח טוב את המחציל השנייה. גינת, מחזיר בצד האדום. הנה איבוד כדור. טוב, הפועל תל אביב צריכה את עומר גינת קצת יותר מרוכז. אשדוד התחילה את הרבע השלישי עם זריקה קשה, אבל ברגע שהפועל תל אביב לא ניצלה את התקפת המעבר שלה, היא ספגה בצד השני. תשמע, מירב דיברה על ריכוז, כנראה שזה המפתח, כי שתי הקבוצות מעבדות כדורים שזה לא מתאים לליגה הראשונה, שלא לדבר על האחוזים מהקו. דקה בתוך המחצית השנייה. גריפין חושב על שלושה. עכשיו לא נכון, אבל גינת, תומר גינת, עליו דיברת, ארבע נקודות מהירות. הגיע כבר לעשר כאלה במשחק עם חמישה ריבאונדים. התחיל לייצר את המספרים שאנחנו רגילים לראות ממנו. הרי הפועל תל אביב אמרה לעצמה במחצית, אוקיי, היינו כל כך גרועים, קלענו 15% ו3 נקודות. אשדוד קלה 54% ו3 נקודות, ואנחנו רק במינוס 2, אז כנראה שיהיה בסדר. ג'ונסון זה האיש שהפועל תל אביב לא רוצה לראות פנוי מחוץ לקשת, כי זו הייתה השלשה השישית שלו במשחק. שישית. אבל איך משאירים אותו חופשי לשלוש? למה עוזרים עכשיו מאלייג'ה ג'ונסון? רודריגז, מעדיף לחדור, להשאיר פיש לטרדוול, ואת מה שהכתיבו מחצית השנייה הראשונה, מחצית הזו כבר סך בפנים. 7.8 ריבאונדים דמיטריוס טרדוול. עם 3-8 מהשדה, ועוד לא הגיע לקו העונשין. אבל המשחק הזה נצמד לו עוד קצת. נקודה לאשדוד, ג'ונסון. מקבל בחילוף את גינת, אבל שניים עליו, זה אומר שמישהו פנוי, קוראים לו ליאור אליהו, ושם הדרך לבנק. החלטה נהדרת, אבל לאחר הטיפול ההגנתי הלא מספיק טוב של הפועל תל אביב בפיק אנד רול, יש שתי אפשרויות מסירה, המסירה הנכונה באמת הגיעה לליאור אליהו. גריפין, בא בתוך הצבע. שלו מתגלגל החוצה, לא בעניינים בכלל, גריפין. שני צידי המגרש. ג'ונסון אליהו. איזה יופי, ליאור אליהו. רוקד עכשיו בתוך הצבע. יורוסטפ קטן זה מספיק לו בשביל מבט עם הלוח. שתי הקבוצות מייצרות מהלכים מהירים בדרך לסל, ואם זו עבירה של מי? דיקרסון רביעית. אם זה דיקרסון, זה אכן רביעית. אכן. גרינברג מיואש. ואני שואל את עצמי מתחילת הרבע, למה להזזל הפועל תל אביב צריכה כל מהלך שהוא לא לצבע? כי מכבי אשדוד כן הולכת לצבע דרך אלייג'ה ג'ונסון, אליאור אליהו, פעם אוסר, פעם זורק. לאשדוד אין שום דבר בהגנה שם, כלום. ליאור אליהו הוא לא שומר גדול, ודיקרסון לא רוצה לבצע את העברה הרביעית. והנה, ביצה. והנה הקהל האדום אומר, אוקיי, זה חמש הפרש. נקלח שם מן הקו בשאיפה. וננסה לעבוד בתוך הצבע, כי במקומו של דיקרסון נכנס קרמל בוכמן. מספר 30. כבר דיברנו.
שדיברנו עליו וכמי שהיה פעם הבטחה גדולה ו... שער גדול, אבל הבטחה לא כל כך. מגיע ממשפחה אדומה לגמרי, ממובילי מאבק אוסישקין בזמנו. פעם ראשונה של טרדו אל הערב על קו העונשין, מדייק. יודע למצוא את דרכו לדאבל דאבל כמעט בכל משחק, טרדוול עשה את הדרך הנכונה והיסודית מהליגה השנייה לליגה הראשונה, לאירופה ולחזור לכאן. זו עבירה של ליאור אליהו, או של שוחמן? של שוחמן. רביעית? שלישית. והפועל תל אביב שמענו ממש את השיחה בין שוחמן לבית הלחמי על מה עושים אל אלייג'ה ג'ונסון. אלייג'ה ג'ונסון מתעלל בהפועל תל אביב, שש שלשות, אסיסטים, בשליטה מוחלטת של המשחק, מנסים עכשיו להפעיל עליו טיפה יותר לחץ. אבל הוא מקבל את הכדור מתחת לסל, רק בשביל לשחרר את זה לדאגלס. מה זה? סוחט פאול, מרקיעה של גינת. וזאת רביעית לתומר גינת. בוא נראה. עבירה. עבירה, נכון, ואתה יודע, כששחקן אומר לך את הקובלנה שלו ולא רוצה לשמוע את התשובה, זה גם מוזר, אמר, זרק, הטיח בפני בלק את תלונתו ונעלם. אבל גם דאגלס נחלץ פה ממצב לא הכי פשוט. ושני הגבוהים של שתי הקבוצות. רגע, השתתקתי. בוכמן! בוכמן! היידה בוכמן, חצי מרחק, יד רכה, שש הפרש פתאום אשדוד. אז גם דיקרסון בצד אחד, בצד השני תומר גינת עם ארבע עבירות כל אחת, וזו עבירה ששולחת את בן משה לשתי זריקות. ואתה חשבת שהבלגן יירגע בהפסקה. איזה בלגן, יאללה. הפועל תל אביב, כל עוד בוכמן על המגרש, לא צריכה לעשות שום דבר בהתקפה, חוץ מללכת על הרגליים של בוכמן. בכל פעם שהיא לא עושה את זה, זה אומר שהיא לא יודעת מה היא רוצה מעצמה בהתקפה. טוב, אז אצלנו שש הפרש, מסתבר שבבאר שבע פחות. צמוד שם, אקרמן, מה קורה? באולם המושבה אשדוד ממשיכה בהצגה, מקו העונשין. עוד החטאה עכשיו של צוק בן משה. מה אמרתי מושבה? התכוונתי הקריה. הקריה, הקריה. הצגה מקו העונשין זה 7 מ-20. פי 20! רק אומר. 6 דקות 20 וקצת לסיום הרבע השלישי. אשדוד כבר ב-7 הפרש. הנה רודריגז. קדיר חודר באמצע, מפה הוא צריך לעשות נקודות בקלות. עושה. גיל, אנחנו נגיד את זה עכשיו כל פוזיישן, בסדר? אין לאשדוד שום יכולת לשמור על הפועל תל אביב אם היא נכנסת לצבע. אין שם כלום. ברגע שנכנסת לצבע זה סל. רק
צריך להגיע לצבע. אוקיי. וצריך גם לשמור בצד השני. בוא נראה מה עושים האדומים מול דאגלס. משאיר לאליהו. קריירה על הזריקה הזאת, קריירה על ההתגלגלות הזאת, קריירה על התנועה הזאת. 13 נקודות, 6 ריבאונדים ליאור אליהו, 6 מ-10 מהשדה. אבל, 1 מ-6 מהקו. אתה יודע מה נחמד? נחמד לראות שליאור אליהו מחייך, כיף לו. אז הנה הצבע, דיברנו עליו, והנה הגיעו, והנה אלישי קדיר, פתאום 4 נקודות מהירות. וביצוע יפה נגד ההגנה האזורית. אגב, גם מול האזורית, שניים למעלה, שלושה למטה של אשדוד, יש דרכים להפעיל, לגרום לבוקמן להיות מול הכדור. דאגלס לשלוש. דאגלס לשלוש. אז השלשות, זה הסיפור של אשדוד הערב, 9 מ-16, זה 56, הם היו מתים לכזה אחוז מהקו. הם היו מכפילים את התוצאה עם אחוז כזה מהקו. ליונס, במינוס 8, 5 דקות בתוך הרבע, קדיר. מעדיף את רודריגז, סוף שעון, 2 שניות, קדיר. נו, רב משה חוטף לו. רץ קדימה, תחליזה מליונס מאחוריו, מלים את הראש. דאגלס לעוד אחת. דאגלס כשלשות, בק טו בק, זה 11 הפרש אשדוד. היא מתפוצצת עכשיו. 10 מ-17 מחוץ לקשת, יוצא מן הכלל. מה שאשדוד עושה פה מן הטווח הזה, קדיר לא יזרוק משם, יחפש פנימה, אולי את ליונס. מה עושה מרק ליונס? נתקע קצת, בסוף שעון, מכניס לקדיר. עבירת... הנה, חוטף את הטכנית קדיר. קודם כל אלייג'ה ג'ונסון, דיברת על סטו דאגלס ובצדק, אבל אלייג'ה ג'ונסון נראה נהדר. דיברנו במאצ'אפ לפני תחילת המשחק, השני הרכזים, ג'ונסון בצד אחד, ליונס בצד שני, נוקאוט מוחלט לטובת ג'ונסון של מכבי אשדוד, לא רק בקליעה מבחוץ, יש לו 5 אסיסטים עד עכשיו, וניהול משחק לא רע בכלל למרות 4 עיבודים. ואלישי קדיר, אחרי שאמרנו את זה, אני מבין את התסכול שלו, התסכול שלו צריך להיות מופנה פנימה ולא כלפי השופטים. אני מזכיר לצופים שהוא הוזהר על ידי עמית בלק במחצית הראשונה שאישה התגים עליו, דיברתי עם בלק בהפסקה, אומר לי, הוא ניגש לי מכנסיים, התחיל למשוך לי, להזיז לי, להראות לי מה עשו לו. זה לבד מצדיק עבירה בלתי ספורטיבית, ועכשיו הפועל מאבדת את הראש. כיסטו דאגלס שיש לו כבר 7 נקודות ברבע הזה, יכול עכשיו להוסיף עוד 2. או שבן משה יוסיף 3. ריבאונד צהוב. ריבאונד צהוב. וטרדוול כבר עלה להתקפה. עכשיו נזכר לרדת. 12 הפרש כדור ביד. צהוב. ג'ונסון. מחתיק. רודריגז, לאן הוא רץ? 4 צהובים מולו. משאיר את הקטנה הזאת לשוקמן. לא יודע מאיפה העבירה הזאת. אבל כנראה שבלק זיהה שם איזה תנועה עם האגן. צוות המאמנים עכשיו, אליהו וגרינברג, מדסגסים ומחליטים שזאת עבירה לא רעה. טוב, בוא נראה מה קורה בבאר שבע שניות אחרונות בהחלט. בית הלך ממנסה עכשיו את אופציית בריסקר, שוב. אופציית המגה סופר סמול בול שלו. עם קדיר ב-5 ושוחמן ב-4 מחוץ לקשת, מדייק, שוחמן, זריקה חשובה, לעצור קצת את המפולת. יופי, ומסירה טובה מאוד של ישי קדיר, תוך כדי ניטור, אל הפינה הקרובה. תראו את האחוזים מחוץ לקשת, 3 מ-15, בועל תל אביב. בצד השני מרשים לו פחות. 9 הפרש אשדוד, ליאור אליהו מאבד שם לרודריגז, שמאבד שם לג'ונסון. עכשיו אליהו מעדיף את בן משה מהפינה, שמעדיף את דאגלס, עושה את ההטייה, דאגלס עושה את החדירה, דאגלס עושה את הלאה, אבל מחליף פעם פעמיים, בוקמן על הכדור חוזר. ג'ונסון ל3, כמה פעמים אמרנו את זה? ויתר על האופציה, מעדיף את אליהו, ורודריגז שם המתנפל. וואו, איזו רמת ביצוע בשני הצדדים. אז רודריגז מצליח לחטוף את הכדור שם לליאור אליהו ומיד מוסר את זה בחזרה לאשדוד. ואשדוד עכשיו גם עוברת להרכב סופר נמוך. ליאור אליהו בעמדה מספר 5 מול אלישי קדיר בעמדה מספר 5. אין תלונות, אתה יודע מה אני אוהב את זה. ושמונה גרדים לצידם. אני אוהב את זה. הקהל של אשדוד אוהב את ההפרש, אוהב את הרבע הזה, אוהב את האחוזים מחוץ לקשת. אוהב את ג'ונסון ואליהו היום במשחק טוב. גם דאגלס ברבע של 7 נקודות, הכדור אצל סטו.
רוצה עוד שלשה. דאגלס. הנה נאו, קדיר, משתלב. רבע ורבע לסיום, הכדור זה ליונס. נוסה רודריגז, מאלתר אחד על אחד מול ליאור. רנטיין שם שם את היד. כמעט, כמעט חוטף. דקה אחרונה בבאר שבע, חוזרים אליך אקרמן. צמוד. ליונס, קדיר, רודריגז, מעדיף את החדירה, יופי לאלישי, שש נקודות רצופות של אלישי קדיר ברבע הזה, אלו למעשה כל הנקודות שלו במשחק, הגיעו בדקות האחרונות, כולן נראות אותו דבר. זה מיקום טוב, והחלטה טובה של דסי רודריגז, כשמגיע מחמאה אנחנו חייבים לתת אותה. זה שבע הפרש, היה כמעט כפול, ליאו לג'ונסון, מרים את השלשה ג'ונסון, יואו! אליי לג'ונסון אומר, למה אתם לא נותנים לי כל התקפה? אני היום לא בהכרה, אני עם 70% מחוץ לקשת. 7-10. כן, אבל בריסקר עכשיו על המגרש, you had one job. למנוע את הכדור עכשיו מג'ונסון, להיות ערני ולשמור. ליונס לא יכול להחזיר, אבל קדיר על הריבאונד. בריסקר מחזיר לו. רואה את אליהו, יוצא החוצה, ייתן לשוחמן. שוחמן כמעט מאבד, ליונס סוף שעון, כמעט מאבד, ליונס סוף שעון, כמעט מאבד, ליונס סוף שעון. מחתי. הכדור נוגע במי? בליונס. איזה רבע בלגן של הפועל תל אביב. ואמרנו את זה מההתחלה, הסיפור פה זה השלשות של אשדוד. 11 מ-20 זה 55. ובוא ניתן פה קרדיט לכמה שחקנים שהרימו את רמת ההגנה שלהם. ראינו את ברנדווין בפעולה הגנתית יפה. לפני כן ראינו את סוף בן משה וסטו דאגלס. באשדוד, ברמה האינדיבידואלית, עושים עבודה טובה יותר. ג'ונסון, שניים עליו, משאיר את זה לברנדווין. גם בהתקפה של אשדוד סוף שעון, זה אומר שבן משה ירים. ויזרוק, קצה. מתפרצת של האדומים, רודריגז, יש לו את שוחמן בצד אחד, שוחמן עוצר. מכוון, מרים. וואו, שוחמן. נהדר. 8 נקודות לשוחמן, 6 מהן באו בדקות האחרונות לשוב, ההפרש הוא 7. ברנדווין, לא מדויק. ובצד השני רודריגז, איזה בלגן, לאן רץ, עושה את ההוקינג על אליהו. זה עבירת תוקף קלה עבור השופטים לשריקה. כמה שטויות של דסי רודריגז, איזה עיבוד כדור זה שלו. זה עיבוד כדור שני, מרגיש כמו יותר, והוא לא צריך היה את זה. כן. כרגע יש גבוה אחד אמיתי על המגרש של ישי קדיר, שכן שולט בקרשים, כן מוציא אותך ליתרון מספרי, עכשיו קבלת החלטות, ואלה דברים שרודריגז אמור לדעת. פועל תל אביב איבדה כמעט כפול כדורים ממכבי אשדוד, 15 מול 8, וגרינברג נותן את הדקות האחרונות של הרבע השלישי לעמית אבו. לנהל מבחינת הקבוצה שלו, הקהל התל אביבי אומר, אוקיי, אנחנו קטסטרופה עד עכשיו, אבל אנחנו בעניינים, יש עוד רבע לשחק, זה ים של זמן, וגם ממול, אתה יודע, אין פה איזה תצוגת תכלית. בוא נראה איך הפועל תל אביב סוגר את הרבע הזה, איך הצהובים סוגרים אותו עם אליהו על קדיר, מחכה קצת, זריקה מהירה, עכשיו תיתן עוד התקפה אחת לצהובים עד שהרבע הזה יסתיים, אבל הזריקה צריכה לבוא עכשיו, אולי עם דאגלס. לא יכול, אליהו, לא יכול. ואליהו, אבל לא תהיה ברירה. יופי לדאגלס, בחוץ. קדיר, כדור אחרון. לנהל את ההתקפה הזאת ליונס. שימת לב לשעון. לא, שימת לב לאלישי קדיר. גרינברג משתולל, כי הנה זה רק 5 הפרש. דאגלס, 4 שניות, 3 שניות, 2 שניות. דאגלס, הכדור בורח לו. אבו יצטרך לזרוק, יש לו את זה בדרך כלל. זורק בזמן. עם הלוח! עם הלוח, עמית אבו! אתה אומר להם, חייבים לשחק ביחד וחייבים לשחק יותר מהר. אוקיי, והוא משחק תודעה עם אייזנדורף עכשיו על המגרש, שעלה גם באמת בשניות האחרונות של הרבע השלישי. זה אייזנדורף בצד השמאלי המרוחק של התמונה שלכם. מספר 25 על הגב. עם ליונס וקדיר, שוחמן ובריסקר. אז הנה אייזנדורף. אוקיי, ניסה. ואריאל בתלחמי, עם הידיים לצדדים, אומר, מה, אני עכשיו דיברתי, גם עכשיו הכנסתי אותך, אייזנדורף, מה אתה עושה? אשדוד עם ליאור אליהו בעמדה מספר 5, כגבוה יחידי, יש דברים שאפשר לעשות בהתקפה כדי לנצל את הבעיות ההגנתיות. אלייג'ה ג'ונסון,
עד עכשיו לא נח למשך שנייה, אף אחד בהפועל תל אביב לא עושה שום דבר כדי להפריע לו. מרים שלשה יומרנית גם במונחים שלו, אבל אתה יודע מה? הרבה קרדיט במשחק הזה לצופן, משה, על דברים קטנים. לגמרי. פה דיפלקשן, שם איזה סטופ, שם ניסיון לחטוף, ומשאיר עכשיו עוד כדור חי בצהוב, אליהו, עכשיו לאבו, שלוש שניות, הוא יזרוק, אין לו ברירה. נחסם, אייזנדורף לוקח את הכדור הזה. קדיר יעבור את קו החצי, לפני שנראה חילוף כפול, יתבלבל בית הלחני עם טרדוול וגינת. קדיר, מטה יפה. מוצא יפה את שוחמן שמוצא יפה את פריסקר שלא מוצא את הבת אבו ואיזה ריחוף דאגלס לתוך הצבע משאיר קטנה לבן משה ריבאונד של דאגלס יש עליו עבירה אז גם דאגלס גם בן משה גם ברנדווין שחקנים ששיחקו באדום עד ממש לא מזמן עושים עכשיו הרבה נזק לקבוצה שלהם לשעבר וזו עבירה על דאגלס. תשמע, בריסקר 0-4 ל-3, נכון? כן. אני לא טועה. קודם כל קיבל את ההזדמנות שלו ובצדק. הרבה מאוד אנרגיות, אבל אתה לא תשמע ממני טקסטים כמו שחקן צעיר, אז זה העיקר שזורק לו. בריסקר, הדרך שלו להוכיח את עצמו, בליגה הראשונה דיברנו על אלמנטים אחרים, כמו היכולת להיכנס לסל, זה קודם כל הקריאה מבחוץ. אתה מקבל הזדמנות, אתה לא יודע מתי תהיה ההזדמנות הבאה. הטיקט זה קריאה, צריך לקלוע. אין תירוצים, אין הנחות, אין עניין של גיל. יופי, אלייג'ה בריינט, אלייג'ה ג'ונסון לליאור אליהו מאחורי הגב, ואליהו אמר, וואו, תעלת ים סוף, אני עובר. בית ספר של ג'ונסון היום, בית ספר, שולט במשחק לחלוטין. חזרנו ל-10 הפרש, צהוב, ליונס, למי? לשוחמן, טוב היום מחוץ לקשת, זה כבר אמרנו. נהדר. שלשה שלישית שלו רק במחצית השנייה מן הטווח הזה ללא החטאה ודאגלס יש 2 כאלו במחצית הזו לא זורק הפעם יש 2 שחקנים על המגרש עם 4 עבירות אחד מהם זה גינת ששומר על אליהו שומר טוב השני זה דיקרסון בצד השני והנה שוחמן בדרך לעוד 2 והפועל תל אביב שוחמן פותחים את ההפרש בחצי מכבי אשדוד משתוללת על ריבאונד התקפה ושוכחת לרדת להגנה והשינוי בחמישייה של הפועל תל אביב גרר שינוי גם אצל מכבי אשדוד שעברה להרכב גבוה נראה איך היא מסתדרת עכשיו שחקן מציין, אנחנו קוראים לכם לבחור אחד כזה על פי הפרטים שמיד צצים להם בתחתית המסך טוב, תוכלו לזכות בשובר, מתנת חילוף במטבח, יוצא דג קפוא, נכנס דג ישראלי טרי, טעים, בריא וקל להכנה. ניקולטי, קולקציה מרהיבה של עיצוב איטלקי. ניקולטי. זריקת עונשין אפשר לפספס. סיטרואן C4 פיקאסו מ-49,900 שקלים? לא, פליז. פועל באר שבע מנצחת. עם רבע האחרון יוצא מן הכלל של 30-18 את הפועל אלעד 88-87 חתיכת קאמבק לקבוצה של רמי אדר על זו של אריק אלפסי ונעריה שוב, סליחה, אלעד שוב לא מצליחה לשמור את היתרון שלה כן, זה קרה לה גם באחל מנורה מול מכבי תל אביב לא בדיוק הובילה, אבל הייתה ראש בראש עם מכבי תל אביב 36-7 דקות לא, בבית מחזור הפתיחה מול נעריה וגם בבית כמובן קרימברג זה לא מעניין, הוא רוצה לסגור עניין בעוד 7 דקות ו-45 שניות זה המון זמן, איך בדיוק, רב? קודם כל מרגיע את עצמו, לוקח נשימה עמוקה ואז מנסה להרגיע את השחקנים שאומר הם מפעילים קצת לחץ ואנחנו מפסיקים לזוז, תרוצו יותר אוקיי, בוא נראה את זה קורה, תודה ליונס נפתח לבריינט, כדור הולך לבן משה אליהו לדאגלס בריינט יבוא לג'ונסון, כמובן, יבוא לקבל. בן משה, עם החתיכה צוב בן משה, נותן את הכתף. סוחט את הפאול מרודריגז. העבירה היא עם הגוף, אלוהים היה. תשמע, אני עוקב אחרי המתבלה. זה... זה הצגה, אני אומר את זה על הצד החיובי של המילה פנה אליו בית הלחני ואומר לו שקה של פיני לימון הייתה לו לעניין, לא הייתה פה עבירה
ניגש אליו המדבר ואומר לו, במקרה מאחוריך יש מוניטור, ובמקרה בעודי מתקרב אליך, אני רואה במוניטור שהייתה פה עברה ברורה. לא יודע מה אתה רוצה. עכשיו, מה יגיד לבית הלחמי? אין לו מה להגיד. גיים סטל מאה. בדיוק. עמית בלק משכמו ומעלה. באמת. שש הפרש. לקבוצה בצהוב, נראה ממה היא עשויה בשבע דקות ורבע. פועל תל אביב, נראה ממה היא עשויה. שהיא כל הזמן רודפת. גינת. ליונס בפינה מסדר את הכתפיים. משחק לא טוב של מארק ליונס. ואני גם לא מבין את ליונס. יצא מולו עכשיו דיקרסון על ארבע עבירות שלו. זה בדיוק הרגע שאתה מתקיף את הטבעת, או בדרך לסל קל, או בדרך לעברה חמישית של הסנטר, היחידי שיש למכבי אשדוד להציע. 3-13 מהשדה, 1-7 מחוץ לקשת ליונס. סטו דאגלס, לא מדייק. קינת עכשיו, 1-3. קרה של בן משה. 8 נקודות לבן משה, אבל עבירה רביעית עכשיו. אבל נהנים מצור בן משה. לגמרי, אמרנו את זה מקודם. שוב, 2-9, 1-5 מהם חוץ לקשת, זה לא מספרים טובים. גם לא מדויק, עזוב את האחוזים מהשדה, לא מדויק, טועה בהגנה, טועה בהתקפה, אבל נוכח, נמצא שם, מעז. פעם קראו לו צוף החצוף, לא? כן. רדוול, משאיר את הקטנה הזאת לליונס. שש עמול אליהו, רודריגז מוריד לטרדוול, מתעקש טרדוול, מתעקש טרדוול, כל משחק מתעקש. רע טרדוול, רע מאוד היה. אליהו, קצת יותר טוב ביור אליהו, ג'ונסון הרבה יותר טוב. 21 נקודות, כל הנקודות שלו מחוץ לקשת, כולן. יודע שליריב שלו יש 5 עבירות, יודע, 4 עבירות. זוכר את המאצ'אפ בינו לבין ליונס, הנה עוד הבדל ביניהם. קבלת החלטה, ג'ונסון עם 6 שלשות, אבל רואה את תומר גינק, מזהה את המצב, הולך לטבעת, מה שליונס לא עשה לפני כן. סל ראשון שלו, שלא מחוץ לקשת. 6 דקות בסיור. פותח יפה רודריגז, עבירה ברורה עליו, וג'ונסון אומר, איזה שטות עשיתי, רודריגז. כל הברדק במשחק שלו מגיע ל-10 נקודות, רוצה, יוזם, 6 ריבאונדים, 5 אסיסטים. זה מסירה של תומר גינת, הישר מהפלייבוק של ליאור אליהו דווקא. 6 דקות לסיום, 6 זה גם ההפרש. לפני זריקת הבונוס של דזי רודריגז. שלושת המפגשים האחרונים בין הקבוצות באולם הזה במסגרת העונה הרגילה הוכרעו בפער של פוזיישן בודד. לך תדע. מה לך תדע? יודע. יודע שיש פה רק שני פוזיישנים הבדל, וגם זה יכול עוד להצטמצם. לא אם אתה שואל את אליהו, את ג'ונסון, ואליהו מאבד. והנה ליונס יכול וצריך להניש. פוזיישן אחד. מי אמר שניים? הנה, קצת לחץ על ליאור אליהו של בריסקר, עבודה יפה עם הרגליים והידיים. דאגלס משאיר אליהו. בן משה, הכדור פוגש לו את הפנים. בצד השני, מוסרים ליריב, ואליהו, יפה. מתנה. מי מסר את זה, רודריגז? אני חושב שלהם. שוב 5 הפרש, 5.25 לסיום. מקבל את בן משה בחילוף, עכשיו מקבל את דיקרסון, יופי לטרדוול, והשורה השלישית. כמה שטויות של הפועל תל אביב, והיא חוטפת ומוסרת בחזרה, והיא לא מרוכזת, והיא עם שטויות. עצם העובדה שהיא עדיין במשחק, לא יודע, אולי כבר חנוכה. 17 ריבודי כדור. זה קצת יותר מגן. הנה דאגלס. שוב נתקרב אליו, יודע במי הסכינן, אליהו מקבל מסתובב זורק, ליאור אליהו, 19 נקודות, ליאור אליהו, 9-14 מהשדה עם 7 ריבאונדים ו6 אסיסטים, זה ליאור אליהו שמכבי אשדוד רצתה בתחילת העונה. לגמרי, ומי כמו ליאור אליהו יודע להגיע לתפרים של ההגנה, למקומות הפנויים של ההגנה ולהניש מיד. רודריגז רוצה להניש מחוץ לקשת, אבל הקבוצה שלו היום עם 5-21 מהטווח הזה. 24%. 7 הפרש אשדוד. כדור ביד. ג'ונסון מול טרדוול. כדור קשה לאליהו בין 4 אדומים. עבירה אליהו.
הוא עייף. הוא עייף, תראה את הפנים, תראה את שפת הגוף. עבירה רביעית של יובנוביץ'. כן. 31 דקות וחצי על המגרש, מתוך 36 שמשוחקות, זה הרבה. מסירה לא טובה של אייג'ה ג'ונסון, שאותה צפה יפה מייקל בריסקר. קרדיט לקהל של הפועל תל אביב ברקע כל הזמן מעודד, דוחף, אבל עכשיו גם הזמן מתחיל לדבר. אנחנו נכנסים תכף לארבע הדקות האחרונות. ליונס מגיע לקלאפ רק בשביל להשאיר אותו לרודריגז! דסי רודריגז, נועץ! וכשנראה את זה בחוזר צריך לשים לב לעבודה היפה של תומר גינת רחוק מהכדור, איך שהצליח לפתוח זווית תנועה... נתיב חדירה לסל של רודריגז. ג'ונסון. משהו בעברית פה, לא הסתדר. עכשיו המצטיין של ההתמודדות, מקבל חזרה מדגלס, שבע לזרוק, שופמן עבירה רביעית. הנה כאן בהתקפה של הפועל תל אביב, אנחנו מחפשים עכשיו את תומר גינת, הופ, והנעילה שלו על דיקרסון מפנה את כל המקום לחדירה הזאת של דיקרסון, שצריך היה ועדיין יכול לעשות את זה יותר במשחק שבו לא מצליחים לקלוע מבחוץ. מטר 98 רודריגז, אבל... ברנדווין, שבע לזרוק, רואה את השעון ברנדווין, אליהו נותן כדור דרך יד אדומה שמשאירה 3 שניות על ההתקפה הזאת, וגרינברג אומר להם חבר'ה, שחקו תרגיל 4. מה זה אומר? בוא נראה. אני אגיד לך. יאו, הכדור מגיע לדאגלס, מרים בזמן! כמעט, כדור חוזר! אליהו נוגע בו אחרון. זה לא ראיתי, מצטער. 3 דקות ברבע לסיום, קצת פחות. 5 הפרש, אבל הכדור אדום. ליונס. עם הסבסוב! ילך לקו פעמיים. ליונס קצת מתפרע, אין פה ריווח מדהים במשחק ההתקפה, אבל הצליח לסחוט את העבירה. אנחנו קוראים לכם לקרוא שחקן מצטיין להתמודדות הזו, אלו הפרטים בסוף שובר מתנת. לעתיד שלכם מגיע פנסיה פרפקט, פנסיה הכל כלול. בנור המבטחים, בטח שאפשר. בלונם, have fun. פילה. להשיג בחנויות פקטורי 54. Change the game. פילה. מרק ליונס. שם את הנקודה הראשונה, עכשיו כל אחת קובעת. מגיע ל10 נקודות איכשהו. 3 הפרש בלבד. 3 דקות בלבד לסיום. יש איזה ריח באוויר, אני אנסה לזהות של מה. דאגלס, בריסקר נדבק אליו, זהו ג'ונסון. לא זרק יותר מדי זמן מבחינתו, בטח ג'ונסון, אני חושב שגם מבחינת גרינברג. אליהו עכשיו. חותך, מסתובב, מרים, מגלה את הכדור הזה, בליאור אליהוויץ. איזה יופי, אתה יודע למה יופי? כי גם צריך לדעת מתי לא למסור. המסירה פנימה לדיקרסון הייתה טיפה מסוכנת, אליהו אמר, עליי. גם ליונס אומר על ההי, אבל גינת זה שאמור לתקן את זה לנקודות. דיקרסון על כדור חוזר חשוב, 2:20 לסיום. ליאור אליהו משתלט על העסק, יש על המגרש 4 שחקנים עם 4 עבירות בכל אחד. ליאור אליהו הוא אחד מהם, גינת הוא השני, דיקרסון הוא השלישי. שם אותה מפנים, והולך אל הקו, וכל הספסל של אשדוד פה על הרגליים. גם הדולפיני ביציע. ליאור אליהו לא צריך עבירה טכנית שנייה של ברד גרינברג כדי להיות המאמן של מכבי אשדוד. אלה מהלכים של מאמן. מקודם המסירה לדיקרסון הייתה מסוכנת. עכשיו, מושלם. אליהו 21 נקודות על 7 ריבאונדים, על 7 אסיסטים. פסק זמן בתלך. Right, which side? Right? You should have a good shot.
to do the same. Drop the ball higher. Drop the ball higher. Let's go. שמענו קצת צוף הדברים, בריסקר יהיה מעורב, תנסו לעצור את הכדור הייר גבוה כמה שיותר כדי לקצר התקפות לאשדוד. ראית את המהלך הזה של רודריגז, זאת לא הפעם הראשונה, רק במשחק הזה שרודריגז חוטף כדור ומוסר לקבוצה הלא נכונה. ליאור אליהו עד עכשיו אומר לאלייג'ה ג'ונסון, חכה, אתה עוד לא ה-MVP של המשחק הזה. אבל ראית, זה המהלך שבו אליהו הסתכל פנימה על דיקרסון שנעל כביכול את השומר שלו, אמר, אני לא מספיק רגוע עם העניין הזה, תראה את המספרים של ליאור אליהו. הצגה, אבל צריך לנצח. ויש עוד מספיק זמן להפועל תל אביב, להפוך פה את הקערה. בשביל זה אבל צריך עכשיו נקודות באיזו עצירה או שתיים. שתי דקות אחרונות של משחק מתחילות עכשיו עם דזי רודריגז, עם ליון, עם מסירה פנימה לטרדוויל. עבירת תוקף טרדוויל. וואו. וואו, רגע, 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 רגע. רגע, רגע, אוקיי. לקח את יד שמאל, הוציא אותה מרשותו לכיוון של ליאור אליהו. למה? למה צריך את זה? אי אפשר בלי. לא התפקח על השריקה הזאת. רדול, והנה ליונס בא חוטף לאליהו שלא היה מודע לליונס מאחוריו, וליונס מרים את זה. הנה ליונס! והשעון עובד עכשיו באשדודית. עם דאגלס, ברחוק ברנדסווין, פריסקר קורא את זה יפה, אבל הפועל תל אביב צריכה נקודות. מאז שדיברנו על זה, עברו 50 שניות יקרות לאדומים. ליונס ימשיך לנסות, הפעם מול אליהו. לא ככה, לא ככה, בבית הלחמי. פרצוף מיואש. ג'ונסון ישחק שעון ארוך, מה אכפת לו? הפועל תל אביב יכולה להרשות לעצמה עכשיו התקפה שלמה של מכבי אשדוד? ג'ונסון, ג'ונסון, מחטיא! סטיקרסון, מחטיא! אבל דקה אחרונה, זה מה שנשאר להפועל תל אביב, להוריד שם הפרש, לא התקשר לפיור אליהו, שנותן לברנדווין, זה שניים מול אחד. ברנדווין אומר, יש לי לאב. מחטיא! וליונס מאבד! ודאגלס לברנדווין, ועכשיו ברנדווין יוריד שעון. ומכבי אשדוד בדרך הנכונה לניצחון, שוחמן עושה את העבירה החמישית שלו, ליאור אליהו ילך לקו העונשין כדי לסגור עניין. זמן נמוכם לבחור שחקן מצטיין, יש שני מועמדים בכירים לעניין הזה, אתם תבחרו אחד כזה על פי הפרטים הללו ותזכו בשובר מתנה. MGZS עם מבזור עשיר, עכשיו עד 80,000 שקלים מימון, בלי ריבית ובלי הצמדה. MG חדש, סטיב מדן, עכשיו גם לגברים. הסוד החדש של המרכז נמצא כרבע שעה מתל אביב. חפשו אהורה בן שמן. שים לב לנתון הבא שרק הוא סביר האגדי יכול לתת. המשחק האחרון של ליאור אליהו, שבו הוא קלה בליגה יותר מ-20 נקודות, היה בפברואר 2016, בניצחון בית על פועל תל אביב. איך שגלגל מסתובב לו ומתחבר לו. אחת משתיים ליאור אליהו, פסק מר, אנחנו קוראים לכם מה, לבחור מצטיין? לא, חידת המשחק, מהו רצף ההפסדים הגדול ביותר של פועל תל אביב בתחילת עונה? 2, 4, 6, 12. הקיף הוא נכון, שירפו את המילה חידה ותשוב אתכם לפייסבוק שלו, תזבו ונסת ג'ר, תוכלו לצלות בשובר מתנת. פותחים את החורף בקסטרו, קונים ב-400 שקלים ומשלמים רק 250 שקלים על כל החנות. Take the freshness to the peak. Golden Peak, סדרת יינות מרעננים. יש תוספים ויש מטול. הסוד החדש של המרכז נמצא כרבע שעה מתל אביב. חפשו אהורה בן שמן. ריבוק, עכשיו ברשת מגה ספורט. ליאור אליהו, 2-8 מהקו. זהו, אלה המילים הרעות היחידות שאני יכול להגיד על המשחק שלו עד עכשיו. זה בכלל, יש לו 10-15 מהשדה. שתי חטיפות. 7 אסיסטים. ואני עדיין אומר,
שאם יש לברד גרינברג חוש הומור מפותח ויש לו, הוא צריך לקבל עכשיו טכנית כדי לתת לליאור אליהו להעביר את השניות שנותרו. ניצחון האחרון של אשדוד עם שני זרים בלבד היה 74-72 בחוץ על הרצליה באפריל 2018. הזרים אז היו דרך אגב בן מקאולי וסק הנרי. ראינו היום את הנרי סק בצדד שמיר. נכון, מפסיד. שניות אחרונות, 6 הפרש, לא גמור לגמרי, אולי ייגמר אם ברנדווין ידייק מן הקו. הקהל פה המקומי כבר אין לו סבלנות, רוצה לשמוע את שריקת הסיום. רוצה לחגוג ניצחון, בחורה עונה. זה ליגת מינוס. אפשר לנסות ללכת על מהלכי הגנה התקפה אולי מבחינת הפועל תל אביב כשתומר גינת עם 4 עבירות, אבל זאת הבעיה הכי קטנה שלה. גם האחוזים מחוץ לקשת דיברו פה בכל רם. וגם האחוזים של העונשין של אשדוד. תן לי מספר. באחוזים או בכלל? מה שאתה רוצה. קבל 38 אחוזים, 10 מ-20 ו-6. ושוב נאמר, אם הם קונים פה ב-60-70 אחוז סביר, זה בלואו. מתי ראית בפעם האחרונה חילוף התקפה הגנה כשליאור אליהו נכנס להגנה? אף פעם. גם זה קורה בפעם ראשונה, 7 הפרש, אליהו לא מצליח. בבקשה. בבקשה. רוצים אולי עוד נקודות, דאגלס לא ממהר. דאגלס, זהו, כבר לא יעשו פה עבירות, נראה לי שכבר לא יפתו גם נפל פה. דאגלס מוביל שעון, יש 3 שניות הבדל בין השעונים. מכבי אשדוד תנצח את המשחק הזה בעוד 10 שניות. 83-76. מכבי תל אביב מנצחת 83-76 את הפועל תל אביב, שעוד לא טעמה טעמו של ניצחון ליגה העונה. ההפסד הזה של הפועל תל אביב, אנחנו צריכים לדבר יותר על המנצחת, אבל ההפסד הזה היום של הפועל תל אביב משמעותי, כי הפועל תל אביב היום הפסידה לקבוצה שעל הנייר היא לא אמורה להתקשות מולה, ואם היא מתקשה מולה היא אמורה למצוא את הדרך לנצח, וגם אם היא לא מפסידה, גם אם היא לא מוצאת את הדרך לנצח, זה בגלל איזשהו יום גדול של מכבי אשדוד, אבל הפועל תל אביב נראית רע מאוד כרגע בשני צידי המגרש, ועדיין הסיפור מכבי אשדוד, הסיפור ליאור אליהו.